פרשת וישב יש בה ארבעה עניינים. שלושה מהם עוסקים ביוסף ואחד מהם ביהודה. העניין הראשון, פרק ל"ז, מתאר את היחסים במשפחת יעקב, בין יעקב לבניו ובין האחים יוסף ואחיו. בעניין הזה נרחיב בהמשך. העניין הזה מסתיים במכירתו של יעקב למצרים. יוסף. המכירתו של יוסף למצרים, כן. העניין השני, יהודה, פרשת יהודה בפרק ל"ח. יהודה עוזב את משפחתו והולך מקים עסק בעצמו. מתחתן, נולדים לו שני בנים, לוקח אישה לבנו בכורו ו... הבן הזה מת, השם ממית אותו, וגם את הבן השני השם ממית, שהוא בא לקחת את אשת אחיו. ובסופו של דבר יהודה שלא ברצונו בא אל כלתו תמר, ונולדים לו ממנה שלושה בנים. זה פרשת יהודה ובניו, פרק ל"ח. העניין השלישי, פרק ל"ט, מתאר את יוסף בבית פוטיפר. יוסף מצליח שם, ואשת פוטיפר שמבקשת שישכב איתה, הוא מסרב, מעלילה עליו שהוא ניסה לאנוס אותה, ובסופו של דבר יוסף מושם בבית הסוהר, וגם בבית הסוהר הוא מצליח שם, והוא מופקד שם על שאר האסירים. זה בפרק ל"ט. העניין הרביעי והאחרון בפרשה, ששני שרים של פרעו מושמים בבית הסוהר במקום שיוסף נמצא שם, והם חולמים חלום, ויוסף פותר להם את חלומותיהם, אחד לטובה ואחד לרעה, ומבקש מהשר שפתר לו את החלומות לטובה שיסגיר אותו אל פרעו ויוציא אותו מן הבור. אבל למרות שהתממש הפתרון לחלום של יוסף, השר הזה שכח את יוסף. עד כאן ענייני הפרשה. נדבר בעניין הראשון, היחסים בבית יעקב. כל זה על פני פרק ל"ז כולו, 36 פסוקים. פירוטם של הדברים הוא כך: קודם כל, יוסף היה רואה את אחיו בצום כשהיה בן 17, והוא היה מביא דיבתם של אחיו רעה אל אביהם. יעקב אהב את יוסף מכל בניו, כי הוא בן זקונים, והוא היה עשה לו כתונת פסים, זאת אומרת בגד של עשירים או של בני מלכים. האחים שונאים את יוסף וגם מקנאים בו, והשנאה והקנאה מתגברים נוכח החלומות שיוסף חולם. יש שני חלומות שהוא חולם, והוא מספר אותם לאחיו וגם לאביו. ולאחר זה זמן האחים עוזבים את הבית והולכים לראות את צאן אביהם בשכם, ויעקב שולח את יוסף לדרוש בשלומם. אבל כשיוסף מגיע אליהם, הם יש מזימה להרוג אותו. ובעצת ראובן הוא מושלח לבור, כי ראובן חשב להוציא אותו מן הבור בלי ידיעתך ולהחזיר אותו אל אביו. ולאחר מכן יהודה מציע למכור אותו, להוציא אותו מן הבור ולמכור אותו לישמעאלים, כדי שהוא לא ימות שם בבור. לכן הם שומעים לו. ובסופו של דבר הם מוכרים אותו אל מצרים. בעקבות זה הם
זוממים להודיע לאביהם שיוסף נטרף. לוקחים שעיר עזים וטובלים את כותנת יוסף בדם ושולחים אל אביהם, ואביהם מתאבל על בנו ימים רבים. וסופה של הפרשה הזאת, סופו של הפרק הזה, שיוסף מגיע לבית פוטיפר להיות שם עבד. כן, הפרשה הזאת היא מעוררת שאלות קשות. ראשית, איך קרה דבר כזה שבני יעקב הצדיק, הם מגיעים ליחסים כאלה רעים בינם לבין עצמם, שונאים את יוסף עד כדי כך שזה מגיע למזימה להרוג אותו. שנית, מה פשר החלומות שיוסף חולם? האם זה, הוא חושב את עצמו במדרגה כזאת שיכול להיות מלך או מושל, זה גאווה ריקה, או החלומות האלה זה מסרים שמעבירים לו מלמעלה, מהשמיים? ולמה שני חלומות? ומה ההבדל ביניהם? למה האחים עזבו את הבית והלכו לראות את צאן אביהם בשכם? וראינו שבין האחים יש עמדות שונות לגבי מה לעשות ביוסף. היו שהציעו להרוג אותו, היו שהציעו להשליח אותו לבור כדי להשיב אותו אל אביו. הייתה ההצעה של יהודה למכור אותו. מה זה אומר, העמדות השונות האלה? ולבסוף אנחנו רואים שבכל פרשת המכירה היו מעורבים המון אנשים. למה היו צריך כל כך הרבה אנשים להיות מעורבים במכירתו? יש שם גם ישמעאלים, גם מדיינים, ואחים שזממו לעשות את כל המכירה הזאת. וננסה להבין גם, אחרי כל הדברים האלה, גם למה באה הצרה הגדולה הזאת על יעקב. טוב. קודם כל, אנחנו רואים שכאן בא, מכאן ואילך, עד סוף הספר, זה סיפור תולדות יעקב ובניו. אלה תולדות יעקב, ככה הפרשה מתחילה, ועד סוף הספר, במשך 14 פרקים, עוסקים בעניין הזה של מה קרה בבית יעקב. לעומת תולדות עשיו שנזכרו בפרק הקודם, בפרק אחד בלבד, כל תולדות עשיו, וגם לא כל הפרק כולו, כי חלק מהפרק הוקדש לשעיר אחורי, בא 14 פרקים שכולם עוסקים ביעקב ובניו, עד סוף הספר. הסיפור שאנחנו רואים מכאן ואילך זה סיפור שבסופו של דבר מתחיל בישיבתו של יעקב בארץ כנען, אבל מסתיים בגלותו, ישיבתו בגלות במצרים, כאשר בנו מולך שם. זה מהלך הכללי והקצר של כל הדברים מכאן ואילך. טוב, נראה את היחסים בין יוסף ואחיו ובין יעקב לבניו וסיבותיהם. אמרנו שיעקב הוא אוהב את יוסף מכל בניו. אפשר להבין את זה בשני אופנים. אחד, רק אותו הוא אוהב מכל בניו. השני, הוא אוהב אותו יותר מכל בניו. הפירוש השני יותר מסתבר. ברור שיעקב אוהב את בניו, ברור שגם אוהב את בנימין. לכן מה שנראה שיעקב אוהב את יוסף יותר מכל בניו, למרות שהוא לא הראשון שנולד, הראשון שנולד לו זה ראובן. ולפני שנולד יוסף נולדו 6 בנים ללאה, 4 בנים לשתי השפחות, וגם דינה. כל אלה נולדו ליעקב, אבל יוסף, יעקב אוהב את יוסף יותר מכל בניו. כתוב כי בן זקונים לו, למרות שגם בנימין הוא בן זקונים, אבל כיוון שהוא נולד אחרי זמן רב שהוא ניסה ורחל הייתה הכרה שנים רבות, זה נראה שזו הסיבה הראשונה שיעקב אוהב את יוסף, וגם שהוא בנו, בנה של אשתו האהובה רחל. ונראה גם טעם נוסף, נראה שיוסף יותר מכל האחים הוא היה זה שהיה קרוב לעניינים שברוח,
שהיו בראש מעייניהם של אברהם, יצחק ויעקב. גם שיוסף מכל האחים הוא, שהוא מכיר את, את הדברים שהשם הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב. הוא יותר מכל האחים מזכיר שם אלוהים. והוא יותר קרוב לעניינים של חוכמה. כן, יש לו חלומות שזה קרוב לענייני נבואה. ואומרים עליו רוח אלוהים, יש בו רוח אלוהים. לכן הוא יותר קרוב לאברהם, יצחק ויעקב, ונראה שזו סיבה חשובה מאוד ביחסו של יעקב ליוסף. אבל נראה שמעבר לזה, או בבסיס הדבר הזה, באמת עומד יחסו של יעקב לרחל. יעקב אהב את רחל, ולאה הרגישה שנואה. לא שהוא לא אהב את לאה, כתוב, ואהב גם את רחל מלאה. אבל רחל הרגישה, לאה הרגישה שהיא שנואה, והדבר הזה, היחס הזה, של יעקב לרחל, קודם כל גרם קנאה בין האחיות, והן היו צרות זו לזו, וכל הזמן הייתה איזו תחרות סמויה ביניהם, וניסיון להיות עם יעקב כמה שיותר. התחרות הזאת בין שתי האימהות היא עברה גם לבנים. שהבנים הרגישו שיעקב אוהב את יוסף, וגם הם הרגישו כאילו סוג ב' ופחות אהובים על ידי. כאשר האהבה הזאת תורגמה גם לקטון את הפסים שיעקב עשה ליוסף, זה מעורר עוד יותר את הקנאה בין האחים. וכאשר יוסף מוסיף לומר דברים על עצמו כאילו שהוא חשוב, כמו החלומות שלו, ועוד יותר כשהוא מביא דיבתם של אחיו רעה אל אביהם, כל הדברים האלה מביאים לשנאה גדולה בין האחים ליוסף. זה נראה, זה אפשרי שהאחים חשבו שיוסף לבדו הוא יבחר להיות ממשיך של יעקב, כמו שכבר קרה אצל אברהם ויצחק, שרק אחד מהבנים הוא ממשיך את דרכם. ואולי זה יעקב יועד את יוסף לדבר הזה, וכל האחים, שאר האחים כאילו הם יהיו דחויים. ככה אפשר שזה מה שעבר בראשם של האחים. אלה היחסים ומה הסיבותיהם בבית יעקב. מה היה החלומות של יוסף? החלומות של יוסף היו שני חלומות. חלום אחד שהשיבולים שלהם, האלומות של השיבולים שלהם בשדה, מסתובבות ומשתחוות לאלומתו של יוסף. החלום השני היה שהשמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לו. זה נראה שיש שני פירושים לשני חלומות. החלום הראשון היה שיוסף הוא יהיה המנהיג הכלכלי של המשפחה. תסובן אלומותיכם, אלומות השיבולים, חיטים, מסתובבות ומשתחוות לאלומתו, דהיינו שהוא יהיה המחלקל של כל המשפחה. וכולם יקבלו את הנהגתו. החלום השני מפורש על ידי יעקב. הבוא נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. זאת אומרת שפה כבר מדובר על איזו הנהגה מדינית. ובאמת יוסף עלה, רואים שיוסף עלה לגדולה במצרים, והוא היה מולך על כל הארץ, ובאו גם כל המשפחה שלו, והאחים שלו השתחוו לו. אמנם אביו לא השתחווה לו, וגם לא, אמו לא השתחוותה לו, אבל זה נראה בסופו של דבר מה שקרה, שהחלומות האלה היו חלומות לא סתם איזה דמיון, כמו שהרבה אנשים שיש להם שיגון גדלות חולמים על עצמם, אבל פה זה באמת התממש. והדבר המפליא הוא שבאמת
עלייתו של יוסף לגדולה הייתה דווקא על ידי שיבולים. כמו שחלם פרעה, ונראה שהחלומות האלה שבאו ליוסף, לא בכדי הוא השיג אותם, או לא בכדי השם שתל בראשו של יוסף. כי החלומות האלה שימשו את יוסף, נתנו לו השראה בשעה שהוא עמד לפני פרעה, והיה צריך לפרש את החלומות של פרעה, הוא קשר את החלומות של עצמו עם חלומותיו של פרעה, ועל פי זה הוא גם הציע שיעמוד מישהו ויחלקל את הארץ בשנות הרעב. כנראה חשב על עצמו כשהוא הציע את זה. טוב, לכן אנחנו רואים שהחלומות האלה לא היו סתם חלומות דמיוניים של, של נער חולם, אלא זה היה באמת איזושהי השגה גבוהה, כמו שפרעה אומר עליו, רוח אלוהים יש בו. אמנם אצל האבות הייתה נבואה, מדרגת נבואה, יוסף לא השיג למדרגת נבואה, אבל היה לו איזושהי רוח גבוהה של השגת דברים שעתידים להיות. טוב, עכשיו ננסה להבין איך זה שאחים מגיעים למצב כזה שמוכנים להרוג אותו. אז באמת צריך פה לדייק. המזימה להרוג אותו, לכו ונהרגהו, ואמרו יש אל אחיו לכו ונהרגהו. זה לא כל האחים חשבו להרוג אותו. ואמרו יש אל אחיו, ראובן זה לא... לא חשב כך, שהרי ראובן רצה לקחת אותו ולהחזיר אותו לאביו. יהודה זה לא היה, כי יהודה אומר, מה בצע כי נהרוג את אחינו, בשרנו, כן? וכיסינו את דמו. לכן גם יהודה זה לא. אם כך, מי שנשאר, שיכול להעיז ולדבר, זה שמעון. כן, שמעון בא אחרי ראובן, וכנראה מאחר שהוא הבין שראובן הוא נדחה מן הבכורה, בעקבות המעשה שלו בבלהה, הוא חושב שהוא יהיה הבכור במקומו, וזה מאוד מאוד מפריע לו שיוסף הוא זוכה עכשיו לבכורה ויחס כזה מצד אביו. אז הוא חושב להפסיק לסכל את החלומות של יוסף, שהוא מבין אותם כמו עניין של להיות בכור במשפחה או מנהיג של המשפחה. לכן זה המזימה של שמעון, אולי ישתתף איתו גם לוי. אז אם כך, לא נוכל לומר שהאחים של יוסף רצו להרוג אותו, אלא נוכל לומר לכל היותר ששמעון, אולי גם לוי, הם זה אלה שחשבו. אבל אנחנו רואים שגם המזימה הזאת לא הייתה כל כך חזקה, כיוון שהיא לא יצאה אל הפועל. אם היו כל כך נחושים להרוג אותו, הם לא היו שואלים אף אחד והיו הורגים אותו, כמו שהם הרגו בשכם עיר שלמה. אנחנו רואים ש... גם השנאה הזאת שהייתה להם עד כדי מזימה להרוג אותו, היא לא יצאה אל הפועל. זה מעיד משהו על תוקף המזימה הזאת, שלא הייתה כל כך חזקה. בוודאי לא היו שותפים לה כל האחים. לכן האשמה של הניסיון להרוג את יוסף, היא הייתה לכל היותר על ראשו, בצווארו של שמעון. אבל האחים עושים משהו חמור נוסף. המכירה שלו אל מצרים, והדבר השני הוא היותר חמור, זה שמתאים את אביהם ומציירים לו כאילו יוסף נטרף, וזה גורמים אבלות ארוכה מאוד של ימים רבים ליעקב אביהם. מכירה של אדם לעבד זה עבירה חמורה מאוד בתורה, שיש עליה עונש מוות. גונב ושומחרו ונמצא בידו מות יומת, כך כתוב בפרשת משפטים וגם בפרשת כי תצא. נשנה העונש הזה למי שגונב נפש ומחרו. לכן יש פה הדברים החמורים שאפשר לתלות את זה באחים, זה המכירה של יוסף. וזה מה שהודיעו לאביהם וציירו אותו לאורך ימים. היו פה גורמים רבים במכירה של יוסף. היה אורחת ישמעאלים שבאה מגלעד, הולכים להורד מצרימה, הם עוברים בדיוק במקום שהם היו. היו שם המדיינים הסוחרים, בדיוק הזדמנו למקום. ועל ידי כולם הייתה מכירה למצרים. למה היה צריך כל כך את כל זה? די היה שהאחים
אחד מהם ילך, לקור אותו למישהו, או פוגש מישהו שעובר בדרך. אז זה היה, הדבר הזה היה מכוון. זה היה אורחת ישמעאלים שבביטחון יגיעו למצרים. זה לא אדם אחד בודד שעובר בדרך ועלולים ללסתם אותו. שנית, היה אנשים סוחרים מדיינים שמכירים את המסע ומתן של העבדים במצרים, והם כיוונו את מכירתו של יוסף לבית פוטיפר. לכן המעורבים הרבים בפרשה של מכירת יוסף, הם נועדו לרמז לנו שכל הדברים האלה, כל הגורמים האלה הזדמנו ביחד במקום אחד, בדיוק בזמן הזה שיוסף בבור. זה כלומר שהייתה יד השם בכל העניין הזה. השם זימן את כל הדברים האלה יחדיו, כן? למרות שיוסף הוא הלך לשכם והם לא היו בשכם. הוא מצא בדיוק איש שאמר להם הלכו לדותן. הוא הגיע לדותן ושם עברו אחת הישמעאלים. אחר כך באו הסוחרים המדיינים. וכל העניין הזה נתגלגל, אמנם על ידי בני אדם, זאת אומרת האחים שרצו למכור אותו, וגם באמצעותם של הישמעאלים והמדיינים, אבל השם צירף את כל הדברים האלה, או על כל פנים השם השתמש בכל הדברים האלה, כדי להוציא לפועל את מחשבתו. כן? באמת צריך לומר כאן שמהלך העניינים הכל נראה טבעי. שם השם בכלל לא נזכר בכל הפרשה. סיפור היחסים, מה זה מהלך העניינים? זה סיפור היחסים בין בני אדם. אבל רואים שפה יד השם מכוונת את כל הדברים באופן נפלא, באופן נעלם, אל התכליות שרצויות להשם. רואים שמעשי בני אדם לא רק שלא מפריעים לתכנון של הקדוש ברוך הוא, לעצת השם, רבות מחשבות בלב איש, אבל דווקא עצת השם היא תקום על ידי שהשם משתמש דווקא במעשיהם של בני אדם. זאת אומרת, האחים מוכרים את יוסף למצרים, והשם רצה שיוסף יגיע למצרים. השם עשה כך שיוסף יגיע שם לגדולה. אומנם זה לא פותר את בני אדם השותפים למעשים האלה מאחריות, ומי שצריך לתת את הדין ייתן את הדין. ננסה להבין למה בא ליעקב הצרה הזאת. אנחנו רואים כאן יש בפרשה הזאת, כמו גם בפרשות הקודמות, שהקדוש ברוך הוא איננו בטרן, והוא משלם מידה כנגד מידה, והוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. אנחנו רואים פה כמה נקודות של מידה כנגד מידה. דבר ראשון, יעקב צייר את אביו, זה שהוא לקח את הברכה מעשיו, שנאמר ויחרד חרדה גדולה, יצחק, וגם הבנים שלו ציירו אותו, בזה שאמרו לו שיוסף נטרף. יעקב פגע בבנו האהוב של אביו, בעשיו, באו הבנים שלו ופגעו בבנו האהוב, יוסף. ההטעיה של אביו, של יעקב, נעשתה על ידי אורות גדיי עיזים, וההטעיה של יעקב גם היא נעשתה באמצעות שעיר עזים. אדם של השעיר עזים שימש לשים על הכותונת. וגם הבכי שהוא גרם לאחיו, שסב בכה אחרי שהוא נוכח שיעקב לקח לו את הברכה, גם היה מגיע ליעקב שבייבק את בנו, בייבק אותו אביו. ימים רבים ומעין להתנחם. אז אנחנו רואים פה שאם קרו איזה שהם דברים רעים, זה הרבה בעתים של מעשיהם של בני אדם, והקדוש ברוך הוא איננו ותרן ושופט כל הארץ. בכל הפרשה הזאת הארוכה נהדר שם השם. יש בפרשה, אבל כמו שאמרנו, רואים את ידו של השם, את יד השם הנעלמה שהיא מכוונת את כל הדברים.
בסך הכל המילים של הפרשה 494, אפשר למצוא לזה רמז, דרך כוכב מיעקב, שזה בסוף.